אנחנו בפרק ל"ח, במעשה יהודה ותמר. פרק ל"ח, פסוק ג'. ותהר ותלד בן. יש לציין שכל מקום שהכתוב אומר ותהר, למרות שמצוינת הלידה, לכאורה זה מובן מאליו שאם הייתה לידה היה הריון מקודם, אז בשביל מה צריך להגיד ותהר, אלא הכוונה שהדבר הוא משמעותי מצד ההתפתחות של התולדות, כלומר דיינו הופעת האדם האמיתי, לפי מה שלמדנו כבר מתחילת הספר. אז אם כן, גם פה יש איזו התקדמות לקראת ההשלמה של הזהות האנושית, לכן נאמר ותהר, ותלד בן. ויקרא את שמו ער, ותהר עוד ותלד בן, ותקרא את שמו עונן. ער זה ההתעוררות, עונן זה הכוח. כלומר, יש פה עוצמה שמתגלה בארץ ישראל. ותוסף עוד ותלד בן ותקרא את שמו שלה, והיה בכזיב בלידתה אותו. מי זה השלה הזה? לא כך ברור. על כל פנים, שלה איננו שייך לשושלת שנאמר עליה ותהר. כלומר, שלה הוא שייך לשושלת צדדית, ועוד שער ועונן הם השושלת המרכזית. כלומר, אנחנו כבר מבינים שהמלכות צריכה לצאת מער ועונן. משלה לא תצא המלכות. שלה מזכיר לנו שם של עיר, שילה. שילה מאופיינת בזה שהיא לא ירושלים. כן, זה הגדרה של שילה. מה שלא ירושלים זה שילה. ירושלים זה עיר המלכות. שילה זה העיר ההיקפית. יש אם כן כאן רמז לזה שיש שני סוגי קדושה בעולם, קדושה מרכזית, ירושלמית, קדושה היקפית, שילונית. ואנחנו נראה את זה בהמשך התולדות, מה המשמעות של הדבר הזה, כי דווקא למרבה הפלא, ער ועונן לא יחזיקו מעמד ושילה כן, ושלה כן, והיה בכזיב, ולידע אותו. המקום שבו נולד שלה, שמו כזיב. מישהו, מה אכפת לנו מה זה כזיב? אומר האריזל, דבר מאוד מעניין, שכאן נרמזה נשמתו של בן קוזיבה. בן קוזיבה, הנקרא בשמו היותר פופולרי בר כוכבה, הוא זה שהיווה את התקווה של קוממות מלכות ישראל בימי רבי עקיבא. זה אמנם נכשל, אבל זה היה משהו משמעותי מאוד, שהרי רבי עקיבא ראה בו מלך המשיח. אמנם זה הבכזיב, אבל בכל זאת, יש שם איזושהי עוצמה שלא יכלה כנראה להצליח, כי היא נרמזה בשלה ולא בער ועונן. ויקח יהודה אישה, לער בכורו. האם יש קשר לנחל כזיב או לעיר כזיב או אכזיב? או שכן או שלא. אינני יודע מה זה הכזיב הזאת שמוזכרת כאן, האם זה כזיב הצפונית או כזיב שבנחלת יהודה. מי יודע? ויקח יהודה אישה לער בכורו ושמה תמר. כלומר, תמר זה כבר יותר טוב מאשר שועה. לפי מה שלמדנו בשיעור הקודם, שועה בפניקית, היינו אחת השפות הכנעניות, שהיא השפה של חירם מלך צור, שהוא מוצא את שורשו בחירה, רעהו האדולמי. כן, חירה, שהוא ראו האדולמי, אז המשמעות של המילה שועה היא דקל, דקל לא נותן פירות, תמר נותן פירות, תמרים, אם כן יש פה משהו פורה יותר מאשר אצל יהודה. והיה ער בכור יהודה רע, בעיני השם, והימיתו השם, לא נאמר במה הוא היה רע, אבל זה כמעט תרמז בעובדה שהוא היה בכור. הבכורות, אנחנו רואים לאורך כל ההיסטוריה, שיש להם מסורת של כישלון. משהו לא הולך עם הבכורות, כנראה בגלל שהבכור נכשל במשימה העיקרית של הבכורה,
שהיא להיות אח. כלומר, האחווה נכשלת אצל הבכורים, ולכן אחת המסקנות שתתבקשנה מתוך ספר בראשית, זה ביטול המעלה הכהנית של הבכורה והעברתה לשושלת אהרון. על כל פנים, לא נאמר בדיוק במה הוא היה רע, יש כאן רמז בשמו עיר רע, וימיתהו השם. ויאמר יהודה לאונן, בוא אל אשת אחיך ויבם אותה, והקם זרע לאחיך. מה זה הרעיון הזה? הרעיון שהוא צריך האח לקחת לאישה את אשת אחיו המת, כיוון שהיא לא הביאה ילדים לעולם, הוא צריך ליבם. כן, מאיפה בכלל יהודה לקח את הרעיון? ייתכן מאוד שזה רעיון קדום, כלומר לא נאמר שיהודה ממציא את הרעיון, אולי הוא הראשון בישראל שמשתמש בו, אבל הרעיון הוא קדום. אלא שאנחנו נראה שדווקא הרעיון היפה הזה, שהוא להציל את המוות מן האבדון, הרעיון הזה הוליד בעיות, כמו שאנחנו נראה, והשאלה מה התורה תעשה עם מצוות האימום. אבל הרעיון שלוקחים את אחד הקרובים של המת, ואומרים לו, עליך להמשיך את המשפחה של הנפטר, דרך אשתו, הוא רעיון יפה מאוד שעניינו לגאול. כלומר, כבר מופיע אצל יהודה רעיון חדש, שעד עכשיו לא שמענו עליו, חוץ מאשר אצל בנות לוט, שגם הן עשו ייבום, הרעיון שמה שעבוד ניתן להצלה. זה היסוד של רעיון אחר שאנחנו מוצאים בתורה, זה רעיון התשובה. התשובה, החטא, החטא הרי, הייתי אומר, מפסיד את כוחות האדם, מוסר את הכוח של האדם אל התומעה. והנה התשובה משיבה את האדם לאור באור השם. המוות הוא החטא היותר גדול, הוא החטא הקוסמי. יש אפשרות להתגבר על המוות, להשיב את המוות אל התקווה. זה רעיון של שבט יהודה, ואנחנו נראה שהוא שונה במהותו מהתפיסה של יוסף. יוסף כידוע, דיברנו על זה נמי לי שבוע שעבר, ידוע בכינויו אצל חז"ל בשם יוסף הצדיק. אז מה יותר גדול, צדיק או בעל תשובה? נחלקו, מה? מי אמר בעל תשובה? מי אמר בעל תשובה? אתה. כלומר, אני מבין שאתה לא אוהב את השיטה של רבי אבאו. כלומר, אתה לא אוהב את השיטה של רבי יוחנן, אתה אוהב את השיטה של רבי יוחנן, ואתה חולק על רבי אבאו. בסדר, תודה רבה, בסדר. מותר לך. אבל מי אתה כדי להחליט בין האמוראים? האמוראים נחלקו בדבר הזה. האם בעל תשובה יש לו עדיפות? או צדיק גמור יש לו עדיפות. ייתכן מאוד שהמחלוקת הזאת בין האמוראים, שאתה החלטת שאתה כבר יודע מי הצודק, המחלוקת הזאת היא כנראה מחלוקת קדמונים, יוסף ויהודה. כי האופן שבו יהודה מתנהג, הוא מתנהג, אנחנו נראה את זה לאורך הפרשה, כבעל תשובה. בעוד שיוסף מתנהג כצדיק גמור. כלומר, צדיק, כלומר, יוסף הוא צדיק כזה, שאם הוא ייפול בחטא, אין לו חזרה. כן, הרי כתוב, ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, רצה להיכנע לאשת פוטיפר, להפצרותיה. אומרים חז"ל, ראה את הפנים של אביו, ונמנע מן החטא. מה המשמעות שהוא ראה את הפנים של אביו? הפסיכואנליטיקאים יגידו לכם שהיה לו תסביך מסרס, שבא דרך הדמות של האב, או שלומר בצורה יותר פשוטה, שיוסף הבין שאם הוא ייכנע לאשת פוטיפר, בניו כבר לא יהיו דומים לאביו, ולכן אין לו סיכוי לתקן את זה. כלומר, ההתבוללות תוציא אותו לחלוטין מן הכלל, ולכן אין לו סיכוי, ולכן נמנע מן החטא. כלומר, הוא מוכרח להיות צדיק. מה שאין כן יהודה, שהוא אומר, אומנם אפשר ליפול, אבל אפשר גם לתקן. כן, יהודה הוא הבעל תשובה. אפשר לומר שהמחלוקת בין יוסף ליהודה היא בדיוק המחלוקת הזאת בין האמוראים מי העדיף. כן, אז אם כן, אנחנו רואים שהיסוד של רעיון התשובה, שאנחנו נראה אותו אחר כך מיושם בפועל אצל יהודה, מתחיל קודם כל מרעיון הייבום.
כלומר, אנחנו רואים שהדבר היותר טרגי שיש במציאות, הלא הוא המוות, ושיש תיקון אפילו למוות. אמנם ער מת, אבל אפשר לייבם את אשתו. יש תקווה לשושלת של ער, דרך אונן. מובן? כן, בבקשה. זה לא אותו אדם, זה בטוח. אבל זה אותה נשמה. לא, לא בגלל שהם אחים, בגלל שהם קרובים. ואז הוולד, הוא יהיה הגלגול של עיר. מובן? אתה איתי? אתה מבין מה שאני אומר? אז למה אתה לא שואל? אתה רואה, אני צריך, כשאני רואה את העיניים המזוגגות שלך, לשאול האם הבנת. ואני, כשאני מבין שאתה לא הבנת, אני צריך ללחוץ עליך. תגיד שאתה לא הבנת. אני שוב חוזר על הדבר הזה. נאמר בספר דברים, במצוות הייבום כפי שהתורה ניסחה אותה אחר כך. נאמר שם, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, נכון? יבמה יבוא עליה ויבמה, והיה הבכור אשר תלד, יקום על שם אחיו המת, נכון? ולא ימחה שמו מישראל. בוא נבדוק טוב טוב את המילים. והיה הבכור אשר תלד, יקום על שם אחיו המת. אחיו של מי? אחיו של הבעל, החדש. ואולי על שם אחיו של הוולד. מי אמר שהוא לא האח? כלומר, אם אותה נשמה חוזרת דרך הבן, יוצא שהבן הוא האח של האבא שלו. אני חוזר על זה. אם אנחנו ניקח כהנחה שעל ידי מצוות הייבום, הנשמה של הנפטר חוזרת דרך הילד הזה, נכון? יוצא שהילד הוא האח של הבעל. לכן, והיה הבכור אשר תלד, יקום על שם אחיו המת. נכון? ולא ימחה שמו מישראל. כלומר, יש, כיוון שאותה אישה נקשרה לאותה המשפחה, יש להניח שיש למשפחה הזאת שליחות. חלק מהשליחות זה הבאת הנשמות האלה לעולם. מאחר והנשמה הזאת לא באה לעולם, אז צריך להשיב את זה עוד פעם. מובן? ואם לא אחים? אם אין לו אחים. בוא נבדוק. זה בדיוק מה שאנחנו נבדוק פה. כן. יפה מאוד. כלומר, אתה אומר שיוסף ויהודה מתמודדים בזירות שונות לגמרי. נכון? כלומר, יוסף נמצא בזירה, זירת מצרים, שאם הוא נופל בתוכה, אין לו שיבה ממנה. לכן הוא מוכרח במצרים להיות צדיק. נכון, כלומר, זו אסטרטגיה אחרת. נכון? אתה צודק. למשל, בתחילת ספר שמות נאמר דבר מאוד מעניין. ואלה שמות בני ישראל הבאים, מה עם אלה? מצרימה. מה זה מצרימה? מה זה מצרימה בעברית? למצרים. מה משמעות למצרים? בדרך אל מצרים. נכון? כלומר, איפה נעצרו בני ישראל? בארץ גושן. כלומר, לא נכנסו לעומקה של מצרים. למה? כי זה מסוכן. נכון? ראובן, שמעון, לוי ויהודה וכו' וכו'. ויוסף היה בן מצרים. כן, מה אומר רשי? ויוסף היה במצרים. נו, מה רשי אומר? לא יודעים. הוא בצדקו. הוא בצדקו. מה פירוש הדבר? למה רשי אמר את המילה הוא? משפיק היה שרשי אומר, יוסף היה במצרים בצדקו. שנדע שלמרות שהוא היה במצרים הוא נשאר צדיק. מה התכוון רשי כשאמר הוא בצדקו? מי זה הוא? הוא ולא אחר, יפה מאוד. רק יוסף יכול להיות במצרים ולהישאר בצדקו. ולכן כל שאר עם ישראל לא יכולים לנקוט בעמדה הזאת. מובן? טוב. אז גם פה אנחנו רואים שהעמדה של יהודה היא עמדה מאוד מעניינת. הוא רוצה לתקן מה שאפשר, והוא עושה את זה בתוך ארץ ישראל. יכול להיות שבמצרים יהודה לא היה יכול להתמודד, אבל יהודה היה בעמדה כזאת שמתחילה, הוא קובע שלא יורדים למצרים. כן. למה זה בספר של תשובה, רשות עולם, ומצב שהוא מאוד מאוד אפיני, של רעב וכולי,
יוסף לא בא להחזיר בתשובה את העולם. הוא בא לכפות את אמונת האבות על העולם. זה משהו אחר לגמרי. ולכן גם אנחנו נראה שהאופן שבו יוסף עושה את זה, זה באופן סך הכל די כופה, די אלים. מובן? ללא שיתוף הרצון של הנגאלים על ידו. כן, המהלך הכלכלי הוא מהלך כפוי על ידי המדינה. ברור? כלומר, כשהוא מכריח את האנשים מפני הרעב לקבל את שיטתו. זו שיטה אחרת לגמרי. אין פה שותפות הרצון של הנגאל. מה שאין כן של יהודה, שהוא מצפה, הוא אומר לבנו, עשה כך וכך, אתה רוצה, לא רוצה. ברור? וידע עונן, כי לא יהיה הזרה. כלומר, הוא מבין שזה לא ההמשכיות שלו, זה ההמשכיות של הער. והיה, אם בא אל אשת אחיו, ושיחת ארצה, לבלתי נתון זרע לאחיו. אז מה פה הנקודה? היעדר חסד. כלומר, הוא לא מסוגל גם לאחווה. כלומר, זה דבר מאוד משונה. הרי הבן השני, לפי מה שלמדנו, הוא תמיד בהגדרה, זה שאצלו האחווה היא טבעית יותר מאשר אצל הבכור. נכון? כי הבכור היה קודם כל בן, והנסיבות הפכו אותו לאח. מה שאין כן אצל הבן השני, שהוא מלכתחילה נולד אח, אז הוא יודע שהוא שני, כמו הבל, שהוא ידע מלכתחילה שהוא שני. ולכן הוא הבכור האמיתי, בכור בית כף רש, האות השנייה ביחידות, בעשיריות ובמאות. אם כן היה ראוי שעונן דווקא ינהג בחסד עם אחיו. ולכן אצלו החטא של אי עשיית חסד עם אחיו הוא יותר חריף מאשר אצל האח הראשון, אצל הבכור. וירע בעיני השם אשר עשה ויאמת גם אותו. המילה גם מיותרת לחלוטין. היה מספיק לכתוב ויאמת אותו. אני יודע הרי שער הוא מת. אז למה צריך להגיד שעונן גם הוא מת? הוא מת מאותה הסיבה. כלומר שגם ער לא רצה להביא זרע בכלל. כנראה לא רצה להביא ילדים בכלל. כי הוא רצה שתמר תישאר ביופיה. כלומר זה מזכיר לנו את החטא של התקופה של למך עם עדה וצילה, אם אתם זוכרים את זה. אם כן, אנחנו רואים שיש פה חברה שיש לה פוטנציאל להביא גאולה לעולם, והיא מסתגרת בתוך האגואיסטיות שלה. כן, האגואיזם. אגב, מעניין מאוד, החטא הזה פה של ושיחת ארצה. איפה הוא כתוב בתורה? כן, פגם הברית. פה אם כן, זה לא ממש פגם הברית, כי זה פגם הברית המחובר לסירוב להביא זרע לאחיו. אבל איפה זה כתוב בתורה? כן, הרי שולחן ערוך, הזוהר, אומרים, זה חטא נורא והיום, זה החטא החמור ביותר בתורה. איפה כתוב? הבנתי. למיטב ידיעתך כתוב רק פה. אמנם, יש דעות אחרות, שאומרות שכתוב במקום אחר, אבל מה שמעניין אותי זה לא להביא לכם את המקורות שאומרים שזה כתוב במקום אחר, אני רק רוצה לראות מה כתוב בפרשת עריות ובפרשת החרימות. כן, הרי בפרשת החרימות יש רשימה של העריות. כן? מהו הסדר של העריות? קודם כל התורה אוסרת על האדם את ערוות אמו, אחותו, ביתו. מה זה המעגל הזה? זה אנשים שימצאות איתו בבית. אשת אחיו, דודתו. אחר כך זה עובר גם לקלתו. כן, כלומר, מרחיבים את המעגל. אחר כך עם הזכר, שזה יותר זר. עם הבהמה, עוד יותר רחוק. מה כוונת התורה בסדר הזה? לומר לאדם שאת האהבה הוא צריך לחפש לא בבית, אלא בחוץ. לך תחפש אישה מחוץ למשפחה שלך. בגלל שאתה צריך באהבה להכיר את מי שהוא אחר ממך. בעצם נשאר בתוך המעגל הקרוב, זה לאהוב את עצמך בלבד. זה הפחד מפני היציאה. ומה זה פגם הברית? זה אהבת עצמו.
ולכן אפשר לומר, אף על פי שזה לא כתוב בתורה במפורש, זה כאילו כתוב. זה מובן לאליו מתוך הסדר של התורה. טוב, בואו נראה, נמשיך. אנחנו רואים כאן שהמשפחה של יהודה, יש לה נטייה של חטא. איזה חטא? החטא של הסתגרות, של האגואיזם. מה היה הוויכוח בין יוסף לבין יהודה? האם צריך לטפל באחרים על ידי יציאה אליהם? או שצריך לבנות את המרכז בתוכנו, בארץ ישראל, ולחכות שאחרים יבואו. זוכרים? שזה הוויכוח. אז כל אחת מהאסטרטגיות האלה היא לגיטימית, אבל לכל אחת מהאסטרטגיות האלה יש סכנה. הסכנה של משפחת יהודה זה להסתגר בתוך עצמו, עד כדי חטא, והסכנה של משפחת יוסף זה לצאת מעבר לראוי, עד אשת פוטיפר, ולהסתכן בחטא. מובן? כלומר, יש חטאים של זה, חטאים של זה. כן, בבקשה. היא לא כתבה אותו. זה כאילו איסור תורה? זה כאילו מובן מאליו. לא יודעת אם אמרתי איסור תורה, אבל זה כאילו מובן מאליו. אז למה זה לא נכנס בתור... יש לי תיאוריות למה זה לא נכתב. יש לי תיאוריות למה זה לא נכתב. למה זה נכנס בתור לאו, כאילו? אתה אומר שזה כתוב בתור לאו? לא, אני שואל, למה זה לא נכנס בתור חילו? יש לי תיאוריות למה. כן, מותר שתהיה לי תיאוריות בזה. עכשיו, מה שאני רוצה להוסיף כאן, תסתכלו לרגע אחד. תעזוב. תסתכלו רגע אחד בפרק למתת, פסוק י' ב'. פרק למתת, פסוק י' ב'. ותתפסהו בבגדו למור, פרק למתת, פסוק י' ב'. קשה לך למצוא? מה המאמץ שאני מבקש מהתלמידים? רק דפדוף. זה כזה קשה. אתה רוצה, אני יכול להביא לך מישהו בכסף, הוא יהיה מוכן לתת לך. מצאת? יפה. ותתפסהו בבגדו, למור שכבה עמי ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה. ויקיר אותה כי עזב בגדו בידה וינוס החוצה. פסוק תדווה, ויקשום אותי, ירים אותי כאולי ויקה, ויעזו בגדו יצא וינוס ויצא החוצה. יש פה הדגשה מאוד מעניינת, כן? כלומר, יוסף יוצא החוצה. זה האופן שלו להתמודד עם החטא. כן? לעומת זה, מה נאמר ביבום, בתורה? כי ישבו האחים יחדיו ומת אחד מהם. מה כתוב בהמשך? לא תהיה אשת המת החוצה, ויזהר, יבמה יבוא עליה. כלומר, זה התמודדות הפוכה לגמרי. יוסף פונה אל החוץ, ויהודה פונה אל הפנים. ברור? טוב. בואו נמשיך, אם כן, בפרק למד ח', פסוק י' א'. מה? למה אונן מתנהג בצורה כזאת? כי אונן הוא אגואיסט. לא, הוא אומר, כי לא יעזר. נכון. זה מה שהסברנו. מה הוא מחליט שמה? לא, הוא ידע. הוא לא מחליט, הוא יודע. הוא יודע שעכשיו הוא צריך להקים שם לאחיו, לא לעצמו. הוא לא מעוניין לעשות את החסד הזה. הוא אגואיסט. זה מה שכתוב. פסוק י' א'. הרי מה לכאורה מתבקש אחרי שמת אונן? ששאלה השלישי ייבם, נכון? ויאמר יהודה לתמר כלתו, שבי אלמנה בית אביך עד יגדל שאלה בנקום, שאלה עדיין ילד. כן, מה זה ילד? ילד קטן, לא מאוד קטן, אבל הוא כדאי כדי שהוא יחזיק בית, הוא צריך בכל זאת לגדול יותר. כי אמר, פן ימות גם הוא כאחיו. כלומר, הוא רואה את תמר כאישה קטלנית. ולכן הוא חושש שמה החתונה, הנישואים האלה עם תמר, זה מזיק. הוא חושב שתמר לא בסדר. הוא לא יודע מה קרה שם ביניהם. ותלך תמר ותשב בית אביה, וירבו הימים, ותמות בת שוע אשת יהודה. כלומר, הענף שלו כבר התייבש. אין ליהודה יותר תקווה מאשתו. מתה אשתו. וינחם יהודה, ואין לו אישה. ויעל על גוזזי צונו הוא, וחירה רעהו עד עולמי, תמנע אתה.
ויוגד לתמר לימור, הנה המיך עולה תמנתה לגוז צונו. ותסה בגדי אלמינותה מעליה. ותחז בצעי ותתעלף. ותשב בפתח העיניים אשר על דרך תמנתה, כי ראתה כי גדל שלה והיא ונתנה לו לאישה. ויראה היהודה ויחשבה לזונה, כי חיסתה פניה. וית אליה אל הדרך ויאמר, הבנה אבוא אליי, כי לא ידע כי חלתו היא. ותאמר, מה תיתן לי כי תבוא אליי? כלומר, מה כל הסיפור הזה? למה היא מתחפשת לזונה? מה היא רוצה? מה? זרע. זרע? רק זה? היא רוצה להקים שם לשני הבעלים שלה. היא רוצה להקים, כלומר, הם לא מעוניינים, אבל היא מעוניינת שיהיה המשך לער ושיהיה המשך לעונן. או, כלומר, היא צדקת. היא עושה חסד עם המתים. כן? עונן לא רצה? אז מה אם עונן לא רצה? שואלים אותו? אבל שואלים אותו? אז הוא התנהג לא יפה, נכון, אז מה? לא צריך בשביל זה לתקן אותו? למה אומרים קדיש, תגידו לי, אם לא כדי להעלות את נשמת המת? אם צריך להעלות את נשמת המת, סימן שהמת לא בסדר, לא? סימן שהמת עשה משהו לא בסדר. הוא רואה שאתה אומר עליו קדיש. אם הוא צדיק גמור, מה הוא צריך את העילוי נשמה שלך? כן, מה אתה אומר? מבחינת יהודה, בשלב הזה, הוא מבחינתו שלא יהיה שבט יהודה, שלא יהיה זרע? או שהוא מתכן ששאלה יתחתן עם... אולי הוא מתחתן ששאלה יתחתן עם אישה אחרת. בינתיים הוא לא יודע איך לפתור את הבעיה. כן? מה, תמר מהווה תיק במשפחה. כן. עכשיו, מה אמרנו? כדי להעמיד זרע על המת, צריך שאחד מקרובי המשפחה יבוא עליה, נכון? אז היא אומרת, טוב, בסדר, לא שאלה, אז יהודה. מובן? כן. למה הוא לא יכול? זה גילוי הראיות? למה? איפה ראית את זה? איפה זה כתוב? בפרשת העריות, זה נכון. פרשת העריות הזאת נאמרה לבני ישראל. היא לא נאמרה לבני נוח. מה? לא שומע. בוודאי. הרי אם זה לא נאסר, אז זה מותר. יוצא לפי זה שכאשר... מה? מה אתה רוצה? רק שנייה. יוצא לפי זה שכאשר יהודה יראה שתמר בהיריון, הוא יחשוב שהיא לא בסדר, ואיננו יודע שהיא בסדר גמור. נכון? היא עשתה מצווה, לא? הוא לא בסדר, והיא עשתה מצווה. מה אתה אומר? למה אתה רואה את תמר באור חיובי? למה אני רואה את תמר באור חיובי? כי זאת האמת, מה אני יכול לעשות? אתה אומר שהיא עושה חסד עם המתים. היא עושה חסד עם המתים, כל הכבוד לה. איזה צדיקה, היא מוכנה אפילו להתחפש לזונה, ולא רק להעמיד שם לבעלים שלה. היא רוצה ילד? כן. אז היא משמעת צריכה את יהודה. למה? היא ניסתה להפיל אותו? זה מה שכתוב, לא? זה מה שכתוב, לא? ותשב בפתח עיניים אשר על דרך תמנתה, כי ראתה כי גדל שלה והיא לא ניתנה לו לאישה. נכון? כתוב או לא? נכון. ויראה יהודה ויחשבה לזונה כי חיסתה פניה, ויתה לה אל הדרך. כלומר, היא מפילה אותו בכוונה. נכון? עכשיו, יוצא לפי זה, שהוא לא יודע בעצם עם מי הוא, בעצם עשה את המעשה. היא יודעת, ולכן ההיריון שלה הוא רעיון מבורך, היא יודעת שהיא בעצם מצילה את השושלת של שבט יהודה. נכון? מה אתה אומר? אני רוצה להמשיך את הקו פה. אנחנו רואים ההמשך שלה, עכשיו שאם תמר הייתה בעצם לא הרע ליהודה, אלא הרע למישהו אחר, הייתה נחשבת כזונה ודינה היה להסתרף. נכון. זאת אומרת שזה למעשה היה הפתח היחיד שלה, בין אם היא רצתה להקים להמשיך את השושלת של ערו של עולם, ובין אם היא רצתה זה הפתח היחיד שלה בעצם ללדת ילד ולהמשיך את עצמה למעשה. כן, אתה אומר משהו מאוד מעניין. בעצם לא הייתה לה ברירה, כי הרי היא הייתה אסורה לכל אדם אחר בעולם, נכון? עכשיו אני שואל אותך שאלה. לפי ההלכה, לפי התורה, אם אדם לא מעוניין לייבם, מה הוא עושה? חולץ, נכון? עושה חליצה. אז למה לא נעשתה חליצה? וגמרנו, והיו משחררים אותה. אנחנו רואים אבל שבכל זאת, תוקעים אותה. אני שואל אותך למה תוקעים אותה, מסכנה.
למה בעצם שלא יעשו לה חליצה? דיני חליצה לא היו קיימים? יפה, דיני חליצה לא היו קיימים. כלומר, התורה בעצם, כשהיא המשיכה את מצוות הייבום, הוסיפה שני פרטים. שני פרטים שאם הם היו קיימים בימי יהודה, אז כל הסיפור הזה לא היה קורה. מהם שני הפרטים? א', שהייבום נעשה באח בלבד ולא בכל קרוב. זה חידוש יחיד של התורה, כלומר, היא צמצמה את ההיקף של הייבום. דבר נוסף, היא צמצמה דבר נוסף, שמי שלא מעוניין אפשר לחלוץ. נכון? כלומר, שני הדברים האלה לא היו, והלקחים של מה שקרה, זה שני הפרטים ההלכתיים האלה. מובן? עכשיו יוצא לפי זה, מה? כלומר, לפי המקובל אז, אז אי אפשר היה לה לעזוב את המשפחה בעצם. אני שואל אותך שאלה, מאיפה הדין הזה בעצם, שהיא לא יכולה לעזוב את המשפחה? אני אגיד לך מאיפה זה בא. אני אגיד לך מאיפה זה בא. זה החלטה של יהודה. כלומר, יהודה בתור מחוקק, בתור ראש שבט. מה? הוא, לא יודע אם הוא קשר, הוא החליט שזה הדין. כלומר, זאת תקנת בית דין. הרי למה לשרוף אותה אם היא זנתה? הרי זה לא בדיני בני נוח בכלל. נכון? אלא זה בדין מה? בדין מלכות. בדין מלכות יהודה יכול לקבוע את הנהלים המקובלים בשבט שלו. אז הוא לא בסדר. כי מצד אחד הוא לא מוכן שתתייבם. מצד שני הוא לא מרשה לה להתחתן עם מישהו אחר. נכון? מה אתה אומר? טוב. לכן היא באה ללמד אותו משהו. אבל הוא לא קבע את הנוהל שהוא יכול. למה? הרי הייבום על ידי כל הקרובים היה דבר מקובל על, כבר בימי קדם. והראיה מבנות לוט. והראיה מבנות לוט. שבנות לוט עשו ייבום לאנשי סדום ועמורה. נכון? זוכר את זה. למה כשלמדנו את הפרשה של בנות לוט, למדנו שזה ייבום שם. אז כך שבעצם המוסד של הייבום הוא קדום. זה שאי אפשר לצאת מן הייבום, זה בעצם החלטה שבטית של יהודה. כן. כן, אבל זה אשמתו. מה, הוא לא בסדר. זה לא אומר שהיא בסדר. זה שהוא לא בסדר, זה לא אומר שהיא בכך צדיקה פה. זה לא אומר שהאינטרס שלו, זה אינטרס רק... זאת אומרת שהמניע שלו רק מניע טוב, ולא מניע אינטרסנטי. אולי. אבל אנחנו יודעים מההתנהגות שלה אחר כך שהיא אישה מאוד אידיאליסטית. היא אפילו לא רוצה לבייש את יהודה. נכון? כן. מה הסיבה שהוא עשה להתחתן? כי הם הבינו שזה כמו זנות. כלומר, היא קשורה למשפחה. כלומר, האישה מתחתנת. היא מתחתנת עם משפחה. באופן מקרי, באופן ספציפי, באופן ספציפי, כשהיא מתחתנת עם אותה המשפחה, היא מתחתנת עם אדם פלוני במשפחה. הוא מת, היא עדיין קשורה לאותה המשפחה. כן. אז מה? לא הבנתי את השאלה. נכון, נו. מה השאלה? כלומר, למה הוא מאשים את תמר ולא מאשים את בניו? נכון? נכון? אני לא יודע. לא יודע. כן, בבקשה. למה לאונן יש בעיה שהוא היה אגואיסט מוסר טבעי, כאילו? מה זה אגואיסט? זה הגדרה טבעית, לא? זה לא בתורה כתוב. למה הוא היה אמור לחשוב שזה לא בסדר? למה אונן היה צריך לחשוב שזה לא בסדר? כי זה לא בסדר להיות אגואיסט. שזה כן מוסרי להיות לא מוסרי? זה מה שהוא עשה. אני שואל, איך אפשר לחשוב שזה מוסרי להיות לא מוסרי? אה, הוא לא עם מבוסר, אז הוא לא בסדר. כי האדם הוא אמור להיות מוסרי. זה המבחן של האדם. זה ידיעה של מה שנקרא המוסר הטבעי. בדיוק, כמו קין והבל. המוסר זה לא דבר שלומדים מהתורה, זה דבר שקודם לתורה. כן, בבקשה. אפשר לסביר את ההתנהגות של יהודה? נראה בשל שהוא מסתובב, הוא נופל בתאוות ניוף, הוא הולך אחרי זונה. נו, אז מה? בן של יעקב, הוא לא נופל בתאוות כאלה. מישהו פה רוצה להתערב, כן, מה אתה רוצה? זה עכשיו לא נחית, נכון, ליהודה. כי כבר אשתו נפטרה. לא, בסוף לא, אבל אתה לא יודע שזאת תמה.
העובדה שהוא הלך לזונה, הוא כבר היה אלמן, לא? מה זה קשור לעניין? מה זה קשור לעניין? לפי התורה אדם יכול להתחתן עם כמה נשים. אז זה לא קשור לשאלה אם הוא אלמן או לא אלמן. נכון? אין לזה שום קשר. זה נקרא, זה במוסרים האירופאים של ימינו. אבל פה מדובר משהו אחר. הרי אם אדם רוצה לעשות שתי נשים, או שלוש נשים, או ארבע נשים, הוא יכול, נכון? אז כך שזאת לא הנקודה, זה לא אלמנותו שפותרת אותו או מחייבת אותו. בסדר? עכשיו אני יכול לחזור לשאלה שלו? תודה. האם זה בסדר שהוא בעצם מקיים יחסים עם זונה? מה, איזה מין התנהגות זאת? מה, זה לא יפה, נכון? טוב, אז אתם לא קראתם את הרמב״ם, אני מבין. מה כתוב ברמב״ם? בספר קדושה. בהלכות איסורי ביאה. לא. תודה. בפרק א' נאמר כך, קודם מתן תורה היה אדם פוגע, כן, הפוגש אישה בשוק. מה זה בשוק? ברחוב, כוונה. אם רצה הוא והיא ליסה אותה, מכניסה לתוך ביתו, ובועלה בינו לבין עצמו, ותהיה לו לאישה. כיוון שניתנה תורה, נצטוו ישראל, שאם ירצה האיש ליסה אישה, יקנה אותה תחילה בפני עדים, ואחר כך תהיה לו לאישה, שנאמר כי ייקח איש אישה ובא אליה. אחר כך, בהלכה ד', קודם מתן תורה, היה האדם פוגע אישה בשוק. אם רצה הוא והיא, נותן לה שכרה, לא משלם כסף, ובועל אותה על אם הדרך והולך, וזוהי הנקראת קדשה. משניתנה התורה, נאסרה הקדשה, שנאמר, לא תהיה קדשה מבנות ישראל. לפיכך, כל הבועל אישה לשם זנות ולא קידושין, לוקה מן התורה, לפי שבעל קדשה. כלומר, דבר אחד ברור, אם כן, שבזמן יהודה אין לזה כל איסור, נכון? זה כן עונה לשאלה, בגלל שההזדקקות שלו אל תמר באה מפני שהוא כבר אלמן, ואז אין לו אפשרות של אישות, ולכן מבחינת המוסר שקודם למתן תורה, אין בזה כל בעיה. מה כן הבעיה? שאין בזה קדושה. כלומר, זה שהתורה אסרה את זה, והיא חייבה שהמעוניין באישה חייב בחופה וקידושין, זה בגלל שהתורה רוצה להשיב את כל המעשה של האישות אל הקודש. כן, שזה בעצם היה הוויכוח בין הנחש לבין אדם הראשון, נכון? שהנחש התקנה, ככה אומרת הגמרא, שהייתה לו קנאה באדם הראשון. במה הוא קנה בו? הוא קנה בזה שהוא ראה שהקשר בין אדם לבין חווה היה מעשה של אישות קדוש. והוא בא מצד האישות, מצד הטבע. בסדר? אז זאת אומרת, יש פה נפילה מן הקודש של הטבע. ובמובן הזה, בבית יעקב, הדבר הזה הוא לא ראוי. בסדר? וזה מה שכתוב, וירד יהודה מימיו. הוא יורד, לא שהוא עבר על איזשהו איסור, אבל הוא לא בסדר. בסדר? והיא מודעת למצבו השפל של יהודה, והיא מנצלת את זה כדי להפוך את חולשתו של יהודה למצווה. כי הרי על ידי כך, היא משיבה את הנשמות של ער ועונן לעולם. בסדר? טוב. ויומר, סליחה, אני בפסוק תזן. ויית אליה אל הדרך, ויומר, הבה נא אבוא אלייך, כי לא ידע כי חלתוי. ותומר, מה תיתן לי כי תבוא אליי? ויומר, אנוכי השלח גידי עיזים מן הצון. ותומר, אם תיתן ערבון, עד שולחיך. עושים פה עסקים, לא? מה אתה רוצה? מה? כן, מה הבעיה? נכון. נכון. אז אתה אומר שכתוב, ויעל על גוזי צונו. אז אולי זה רמז שעל ידי ירידתו זו, יש לו עלייה? אולי. יפה, דרשה יפה שלך. פסוק
י"ח. ויאמר, מה הערבון אשר אתן לך? ותאמר, חותמך ופתילך ומתתך אשר בידיך ויתן לה. ויבוא אליה ותאר לו, מה זה הדברים האלה? חותם, פתיל, מתה. מה זה? זה סימני שלטון. כן? כן, זה סימנים של ראש השבט. כלומר, זה סימני שלטון. כלומר, היא מעוניינת במלכות. וזה דברים אישיים מאוד. כלומר, אין חותם אחר, שכך חותם של יהודה. מה? אז חז"ל אמרו שיש פה מזים לתפילין וכל מיני דברים כאלה. מה אתה אומר? הרב, למה הוא משלח אותה ככה? כאילו, למה הוא לא חי את הרפורמלית? הוא לא יודע מי זאת בכלל. אז מה? אישה, הוא רוצה אישות, הוא לא רוצה אישה, הוא רוצה אישות, זה לא אותו דבר. נכון, נכון, זה מה שאמרנו, הוא נפל מן הקדושה אל הטבע, והיא משתמשת בטבע שלו להעלות את זה אל הקדושה. ואתה קום בתלה ותסר צעיפה מעליה ותלבש בגדי על מנותה וישלח יהודה את גדי העיזים ויתריעו הדולמי לקחת הערבון מיד האישה ולא מצא וישאל את אנשי מקומה לאמור היה כדי שהיה בעיניים על הדור, יאמרו לו היית בזה כדי שהיה והיה שובל יהודה ויאמר לא מצאתי רע, וגם אנשי המקום אמרו לא הייתה בזה קדשה, ואומר יהודה, תיקח לה, פן נהיה לבוס. הנה, שלחתי הגדי הזה ואתה לא מצאת. פדיחה קוראים לזה בעברית. והיהי כמשלוש חודשים, ויקד ליהודה לאמור, זנתה תמר כלתך. וגם הנה הרע, לזנונים. ואומר יהודה, הוציאוה ותשרף. כלומר, זה מעניין, יש לו יכולת של שלטון. חז"ל אמרו, תמר הייתה ביתו של שם. שם היה כהן גדול, שנאמר מלכי צדק מלך שלם, והוא כהן אל עליון, ואז הוא בעצם רוצה, בת כהן כי תחל לזנות, את אביה היא מחללת, בה יש תשרף, אז יש פה משהו מעין מה שהתורה עתידה לצוות. כן, מה אתה רוצה? מה? אתה רוצה שיש לך משמעות המילולית שתיקח לה? שהיא תיקח את זה. אבל היא לא מצאה אותה, שתיקח. לא, את הפתיל, את הערבון. כן? היא צריכה לצאת להורג בגלל שהמקובל במשפחתו של יהודה זה שהזקוקת ייבום, מה שנקרא, היא כמו נשואה. כלומר, היא לא השתחררה מן המשפחה. ולכן התקנה שלו זה שבעצם היא חייבת שריפה. מה זה? למה? שאלה? נכון? שאלה או הוא? הוא לא בא בחשבון, הוא לא יודע שבכלל הוא בא עליה, ושאלה עוד לא גדל. הוא לא מעוניין. כן. מה? איזשהו מוסר כפול של יהודה? זה לא מוסר כפול. יש לו אחריות ציבורית על סדרי השבט, ולכן היא חייבת שריפה, הוא לא יודע שזה ממנו. נכון? כן. מה העניין של הכהונה של שם, שזה שהיה מוסד כהונה? הכהונה של שם זה מוסד הכהונה. נכון? עבודת השם, יש תמיד בכל האנושות, תמיד יש מוסד של כהונה. נכון? דיברנו על זה. כשלמדנו על מלכי צדק מלך שלם. כן. אתה יודע, כאילו, יהודה לא מחובר למציאות. הרב מדבר על השבט שלו. אין לו שבט. יש לו את שאלה. למה? השם שלו, שאלה, זה של מישהו אחר. זה שאלה. זה של תמר. זו שאלה. זה שאלה. מלשון שיליה. שיליה, מה שמוליד. אפילו עם שאלה ושאלו. כן. עדיין אין לו כלום. יש לו חוקים לשבת ויש לו הכל, אבל באמת... יש לו צאן, יש לו הרבה עבדים ושפחות, יש לו, הוא רואה את עצמו בתור ההמשך של יעקב. אמנם זה גרעיני מאוד, זה קטן מאוד, אבל הוא רואה את עצמו בתור מי ששולט שם. כנראה שהוא גם בעל השלטון, עובדה שהוא יכול לצוות עליה להישרף. זה הכלכלי, אין לו ממש... יש לו חותם פתיל, כן? הוא מתה. חותם פתיל הוא מתה, באותם הימים זה סימני השלטון המובהקים. במצרים העתיקה לפחות. כן? מה? למה הוא מבקש לשרוף אותה? זה משהו שא' לא מקובל באותה מינים. לא הבנתי מה השאלה. זה היה מקובל באותה. אז למה אתה שואל? למה הוא בכלל רוצה מבקש לשרוף אותה? מה היה מקובל באותם ימים? מה פתאום? שהזקוקת ייבום... כן, אבל זה מה שקורה כשאתה לא שומע את השאלה של אחת השואלות שם, שהיא שאלה את אותו הדבר לפני שתי דקות ורבע, ואני עניתי לה. כן? טוב, הלאה. זהו, אפשר להמשיך? טוב.
לא, אני עניתי שיהודה, גם אמרתי את זה לפני השאלה, אז לכן במה שלישית בשיעור הזה, שיהודה קבע כמין נוהל כזה, שזקוקת ייבום היא כאשת איש. נכון? כי היא מחוברת לאותה המשפחה. זה אכן, זה שבעלה מת, זה דבר מקרי. כלומר, עדיין הקישור שלה אל המשפחה מחייב. כי הרי עוד לא הומצאה החליצה. נכון? טוב. כן. נכון. למה שהתורה תרחיב לגבי שלה? התורה לא מוסרת מידע מעניין. דבר אומר, תגדל שלה, והיא לא ניתנה לו משלה. נכון, נו, אז מה? מה השאלה? זה נכון, לא דיבור, לא, גם לא הרחיבו את הדיבור על, על, אני יודע, חצרון בנו של ראובן. וגם לא על מרערי בנו של לוי. נכון, זה מציינים שהם מתו, זה מאוד מרכזי בסיפור. נכון, זה מאוד, כי זה מאוד מרכזי בסיפור. ושלה, הוא לא מרכזי בסיפור, לכן התורה לא תספר עליו. כן. אם יצא מזה דבר טוב, בסוף למה התורה מגבילה את הייבום? למה יצא מזה דבר, כן, זאת אומרת, אם יצא מזה דבר טוב, אז למה התורה מגבילה את הייבום? כי זה יצא דבר טוב בגלל שלא הייתה ברירה, נכון? היה אפשר שיצא משהו טוב באופנים אחרים, נכון? טוב, היא מוצאת, ואיש הלכה אל חמיה למור לאיש אשר אל אלו אנוכי הרע. ותומר, הקרנה, למי החותמת והפתילים במתי האלה? ויקר יהודה ויומר, צדקה ממני, כי על כן נודתתיה לשלה ביני, ולא יסף עוד לדעתה. כלומר, הוא הבין שהוא עשה טעות, ושהיא בעצם צודקת, וגם צדקת. והיא בית לידתה. והנה, תאומים בבטנה. למה? שתי נשמות, ער ועונן. אם כן, ער ועונן נולדו מחדש. אם כן, כפי שזה כתוב בספר במדבר, במפורש, בפרשת פינחס. מה נאמר בפרשת פינחס לגבי בני יהודה? נאמר דבר מאוד מעניין. נאמר כך, בפרק כ"ו, פסוק י"ט, בני יהודה, ער ועונן. עכשיו, מה זה המניין הזה שם? זה המניין של בני ישראל שיוצאים מן המדבר אחרי 40 שנה. הרי בני, ער ועונן בכלל לא רק שלא לא יצאו מן המדבר, גם לא הגיעו אל מצרים. אז למה לספור אותם? כן? בני יהודה, ער ועונן. וימות ער ועונן בארץ כנען. ויהיו בני יהודה למשפחותם, לשלה משפחת השלני, לפרץ משפחת הפרצי, לזרח משפחת הזרחי. מה אכפת לי שער ועונן מתו? כדי להגיד שהם לא מתו באמת. הם לא מתו, שהרי הם המשיכו דרך פרץ וזרח. מובן? טוב. אם כן, פה יש לנו יסוד בעצם לתורת הייבום. לתורת הגלגול שהיא מסודות התורה, ופה היא לכאורה מפורשת, ויהי בלידתה, ויתן יד, ותיקח מילדת, ותקשור על ידו שני למור, זה יצא ראשונה, ויהי כי משיב ידו, והנה יצא אחיו, ותאמר, מה פרצת עליך פרץ? ויקרא שמו פרץ, ואחר יצא אחיו, אשר על ידו השני, ויקרא שמו זרח. מה זה הסיפור הזה? יש מישהו שפורץ, נכון? מה קרה? מה אתה מבסוט? יש מישהו שפורץ. מה? יצא ממנו דוד. כן, דוד הוא מפרץ. כלומר, השושלת המשיחית עוברת דרך איזושהי פריצה. משהו נפרץ בסתרים הרגילים, בין היתר גדרי הצניות פה נפרצו. כן, על ידי תמר. וגם, בסופו של דבר, כל השושלת של בית דוד עלי באה על ידי מישהו שמתפרץ. להתפרץ זה לא טוב, נכון? להתפרץ זה לשון חוצפה. נכון? איך הגאולה באה? בעקבות משיכה, חוץ ביזגה. אומר הרב קוק בספר אורות התשובה, בפרק ד', פסקה ח'.
בראשית התפרצו, נתחיל לפני כן, באורו הגדול, בראשית התפרצו, נראה הוא כאילו דוחה את האורה הקטנה. כלומר, אור גדול דוחה אורות קטנים. ובני פריצים קמים ומתנסים להעמיד חזון ונכשלים. אבל הכישלון לא בא כי אם על ידי האורות הקטנים שנראו כאילו נדחו. והאור הגדול פועל הלאה את פעולתו, וידו לא יניח עד אשר ישוב להיגלות בכל סגולותיו, העליונות והתחתונות. מה הוא מתכוון? כלומר, לפעמים כשיש אור גדול שבא לעולם, האור הגדול איננו סובל את האורות הקטנים שעד עכשיו שימשו. למה הרב קוק רומז? לחילונות של המאה ה-19, בסוף המאה ה-19, נכון? החילונות, במיוחד הציונית, דוחה את האורות הקטנים הדתיים. לא יכולה לסבול את זה. למה? בגלל שהאורות הקטנים הדתיים מעכבים את המהלך של הגאולה. אז האור הגדול דוחף, פורץ. מלך פורץ לו גדר. כן, ככה הלכה. מלך פורץ לו גדר ואין ממחה בידו. והוא שובר הרבה דברים בדרך. החילונות שברה הרבה מאוד קניינים יקרים וקדושים. זה בגלל שהייתה גדולה בלבד ולא גדולה מאוד. כשאור הוא גדול מאוד, אז הוא יודע לכלול בתוכו גם את האורות הקטנים. לכן אומר הרב, בראשית התפרצו נראה הוא כאילו דוחה את האורה הקטנה. ובני פריצים, כל מיני חצופים, קמים ומתנסים להעמיד חזון ונכשלים, אבל הכישלון לא בא כי אם על ידי האורות הקטנים שנראו כאילו נדחו, והאור הגדול פועל הלאה את פעולתו, כלומר הוא ממשיך לגדול. וידו לא יניח עד אשר ישוב להיגלות בכל סגולותיו, העליונות והתחתונות. כלומר, בסופו של דבר, האור המתפרץ, בסופו של דבר, גם ידע להקים לתחייה את אותם אורות קטנים שהוא דחה. כן. לא, אז הרב קוק אומר שמי שמתנסה להעמיד חזון, לא כל כך הבנתי, זה הציונים החילונים. החילונים? כן. גדור פרצי בבן פרצי. זה בסליחות של עשרה בטבת. כן, גדור פרצי, את הפרץ שלי, בבן פרצי על ידי המתפרץ, ומחדק, חדק הכוונה קוצים, לקוט שושן. כלומר, יש מהלכים מיוחדים ששייכים לתורת הגאולה, של הצטרפות החוצפה לבניין העולם. כן, אגב, מהי החיה החצופה ביותר? הכלב, נכון? הנקלבין בחציפין, שלושה עזים בחיות, שלושה עזים בעולם, והכלב עז שבחיות. מה זה עז? חצוף. בספר שלא יודעים בדיוק ממחברו, נקרא פרק שירה. יש שירה של כל מיני בעלי חיים, נכון? יש גם שירת הכלבים. זה בסוף, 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 בסוף. האחרון ברשימה זה הכלבים. למה זה האחרון ברשימה? כי זה הכוח שפועל בגאולה, החוצפה. ובפרק שירה כתוב, נו, איזה שירה אומרים הכלבים? אתם יודעים איזה שירה? בואו, נשתחווה ונכרע, נברכה לפני השם אסנו. כלומר, בואו, זה נביחה. זה נביחה שנראית כמו חוצפה. מה, אני עובר ברחוב, אני נבראתי בצלם אלוהים, יש אחד שנובח עליי, מה הוא חושב את עצמו בכלל? כן, למה עוד נובח? אז זה בעצם הביטוי של החוצפה. אבל בעצם היא גונזת בתוכה, באופן סמוי, קבלת עול מלכות שמיים בצורה יותר גדולה ממה שפולל מאי פעם, וזה מה שנקרא גדור פרצי במן פרצי ומחדק לקוד שושן. וזה בעצם הרעיון הזה שמתחיל כבר ביהודה, עם ההתפרצות שלו, שאגב זה כבר התחיל באיזשהו מקום עם אמא שלו. כן? שהיא גם כן יצאה חוצה לקחת אותו. אמרה, אני סחור שכר ציחה. וגם בכלל, זה שהיא הסכימה למעשה של הרמאות של אביה, שהכניס אותה לתוך העולו של יעקב, בלי לספר לו שום דבר. היא ידעה? כן? היא לא ידעה שהיא נשלחת ליעקב. היא לא ידעה מה סיממו אותה, לא הבנתי. כן, אז זה הייתה בעצם החוצבה הזאת שיש לה נזקים שלה, היא בסופו של דבר באה לתקן את אחרית הימים. שלום.